הבאים לערוץ היוטיוב שלנו. זה מעין תוספת לבלוג, תוספת נחמדה לדעתנו. ויהיו פה המון דברים, יהיו פה סרטונים על איפור, למרות שאנחנו רחוקות מלהיות מקצועניות או משהו כזה, אנחנו פשוט יודעות מה מתאים לנו וחשבנו שזה יהיה נחמד לחלוק את זה איתכם. סרטונים על איפור, על אופנה, ספורט, גם חשוב, נכון. וכל מיני דברים כאלה, אז אנחנו מקוות שתהנו ושתצפו, ושאנחנו מצטערות מראש על הרזולוציה הגרועה, אין מה לעשות, זה פתרון ביניים. כן, אז אנחנו מקוות לשפר את זה בהמשך, וזהו. אוקיי, אז הסרטון הראשון הזה ידבר על 5 מוצרים שכל אחת מאיתנו משתמשת בהם הכי הרבה בקיץ. בחרנו לעסוק קודם כל בטיפוח, באיפור, אז כל אחת מאיתנו תציג 5 מוצרים. מי תתחיל? בבקשה. יאללה, אז אני אתחיל. אוקיי, אז המוצר הראשון, דרך אגב, מצטערות גם על זה שלא רואים כל כך טוב את המוצרים, אבל אנחנו נצרף לינק לבלוג שלנו ונראה לכם בדיוק מה כל מוצר אומר. המוצר הראשון שבחרתי הוא קרם גוף של גוצ'י, הוא קרם גוף מבוסם והוא מבוסס על הבושם שלהם פלורה. הוא ממש נוח לקיץ כי הוא נורא דליל, אז לא מרגישים אותו, וככה בעצם גם יש לחות לגוף וגם בושם שאתם אוהבים. הוא גם קטן, אז הוא נכנס לכל תיק בקלות, אז מוצר מעולה. ואגב, הריח שלו ממש, הוא כאילו ממש כמו הבושם, הוא גם נשאר. ממש כמו הבושם, ונכון. מגניב. את יכולה לקנות לי כזה. כשיהיה לכם הולדת אני אקנה. בקיצור, אוקיי, אז המוצר הבא הוא קרם לחוט של שסיידו ליום וללילה. עכשיו זה מהסדרה החדשה שלהם שנקראת איבוקי. איך שהם מפרסמים את הסדרה הזאת זה שהסדרה הזאת מיועדת לנשים צעירות שאין להן זמן. עכשיו, אין לך זמן משהו? העניין הוא שבאמת... זה המשפט הקבוע של משהו, שאין לה זמן. לא, אבל זה באמת משרת את המטרה, כי הוא נספק ממש במהירות. אז בעבר כשהייתי משתמשת בקרם לחוט אחר, הייתי צריכה ממש לחכות עד שהוא יסתפק, ואז הייתי שמה את האיפור, תהליך שלם שאין זמן אליו בבוקר. אז פתרון מצוין, נספק מהר, יש לו ריח נהדר, ולקיץ הוא ממש טוב. אוקיי, אז למרות שאמרנו שאנחנו בוחרים 5 מוצרים, קצת רימיתי, ובחרתי 6, מה לעשות? לא, כי באמת שהם קשורים אחד לשני. אחד מהם זה שפתון טיפולי לשפתיים. הוא ממש עוזר למי שיש לה שפתיים יבשות, ואז כשאת שמה אודם אז רואים את היובש הזה דרך האודם. אז זו דרך ממש טובה להיפטר מזה. הוא גם מטפל בשפתיים, גם הופך את השפתון מעליו לממש חלק וטוב. זהו, אז יש את השפתון הטיפולי, הוא גם אגב של שסיידו. והשפתון שבחרתי, האודם או שפתון שבחרתי לקיץ, זה שפתון, לא יודעת אם אתם רואים, הוא בצבע הגוף, קצת נוטה לברדרד, אבל הוא ממש נוח, כי הוא מתאים לכל איפור שתשימי, בין אם זה ערב, בין אם זה בוקר. אם את קהת אור. אם יש לך אור בעיר כמוני, את תראי כמו... נכון, זה יותר מתאים למי שיש לה קהת אוקיי. זהו. עכשיו, המוצר האחרון, מבטיחה, לא רימיתי יותר. המוצר האחרון זה לק של פופה, בצבע תכלת, אם אפשר לראות. מה המספר? המספר שלו, אני אגיד לכם, 56. זה ליין חדש של פופה של לקים שהם ג'ל. עכשיו, גיליתי שלק ג'ל הוא הרבה יותר טוב מלק רגיל. למה? כי מספיקה שכבה אחת בשביל שלא יהיו סימנים, שלא יראו את הציפורניים דרך הלק. אז מי שלא רוצה להרוס יותר מדי את הציפורניים עם 2 שכבות כמו שכולנו אוהבות, אז זה פתרון מצוין. חוץ מזה שהצבע הוא ממש קיצי ושמח ומכניס אותנו לאווירה של הקיץ. זהו, ודרך אגב, גיליתי שהלק הזה הוא הלק היחיד שמחזיק לי שבוע ימים, בלי להתקלף. כמובן אם מחזק מעל, אבל מצוין לקיץ. זהו, אז אני סיימתי, קדימה דינה. תודה רבה, משהו. בבקשה. אז המוצר הראשון שבחרתי זה בעצם מוצר שהוא בסיסי, יותר כלי לאיפור, מברשת של מק.
מספר 190. היא מברשת למייקאפ בעצם, למייקאפ בסיס. המברשת הזו מאפשרת באמת למייקאפ להימרח בצורה אחידה על פנים, והיא לא משאירה סימנים. אני לא יודעת אם יצא לכם להתקל בזה, אבל הרבה מברשות גושים כאלה. גושים וסימנים, וזה פשוט לא מראה טוב במיוחד. אז אני ממש אוהבת את המברשת הזו, מספר 190, סליחה. הזמנתי אותה באי-ביי אגב, במחיר שהוא יותר זול מבארץ, אז מציעה, ואגב וידאו על הנושא הזה אנחנו נעשה גם, אז יש למה לצפות. המוצר השני זה גם מוצר בסיס לטיפוח הפנים, זה בעצם ביבי קרים של רבלון. טוב, ממש לא רואים, אבל מה שממש טוב בביבי קרים הזה זה שהוא מאוד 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 עדין. עכשיו שוב, אני חייבת מייקאפ, אני שמה מייקאפ כל יום, אבל אני מעדיפה שהוא יהיה כמה שיותר עדין, גם בשביל שאני לא ארגיש שזה מראה קייקי כזה, שהוא כאילו כבד מדי, אני שונאת את זה. אז הביבי קרים הזה ממש פותר את זה טוב, והוא גם מוסיף לחות לפנים, שזה ממש טוב בביבי קרים, וחשוב לקיץ, יש לו SPF 30. עכשיו ממש הרבה SPF, זה ממש מצוין. נכון, עכשיו לי חשוב במיוחד SPF, כי העור פנים שלי מאוד מאוד בהיר, בכלל כל העור שלי הוא בהיר, ויש לי הרבה נקודות חן, אז באמת דרך טובה לשמור על זה, זה להשתמש במקדם הגנה, אז זה מעולה שיש את זה פה בביבי קרים. זה יופי. ממש. סליחה. ועוד דבר חשוב ששכחתי לציין לגבי הביבי קרים הזה, שוב, בגלל הצבע פנים שלי, ממש ממש קשה לי למצוא גוון שהוא תואם לעור שלי, ושאני לא צריכה להתאים אותו בין מייקאפים שונים. כאילו בארץ יש פחות התייחסות לנשים עם עור בהיר. אז הצבע הזה הוא פשוט מושלם בשבילי. זה צבע מספר 10, הוא נקרא לייט, והוא ממש טוב. אוקיי, נקסט, יש לי שימר של מק. שוב, שימר זה כשאת שזופה, את חטובה, ובא לך כזה להתאפר יפה בערב ולהיראות קצת זוהרת. השימר הזה של מק זה באמת האופציה הכי טובה לדעתי. הוא מאוד מאוד עדין, הוא מוסיף כזה נצנוץ קל, לא יותר מדי. הוא נשמר, ויש לו צבע ממש עדין. אני מאוד אוהבת אותו. עדינה, תמיד. אני מאוד עדינה. הכל נכון, עדין. נכון? אני אוהבת כמה שפחות, אז אלה באמת המוצרים שמאפשרים לי לשמור על כמה שפחות וכמה שיותר. ממש. קצ'ינג! אוקיי. מה המספר שלו? זהו, לא רשום פה מספר, אבל זה נקרא Mineralized Skin Finish של מק. אז בטוח יש אותו בכל החנויות. נצרף לכם לינק לכל המוצרים. נכון, יהיה פירוט על זה גם בבלוג, אז יש איפה למצוא. אוקיי, המוצר הבא שלי זה ספטון של מק. עכשיו אני לא משתמשת ביותר מדי ספטונים. שוב, מתוך המטרה לשמור באמת על המראה העדין והניטרלי. אבל זה הספטון, אני מרגישה שזה כאילו הספטון הקלאסי של מק, הוא נקרא Russian Red. והוא באמת הצבע, מה מצחיק שאמרתי את זה? ראשן, מתאים, כן. נכון, בבקשה, הנה משהו גם מדגימה סוג של ראשן רד. אז באמת גם עשיתי כזה חיפוש באינטרנט לפני שבאמת רציתי לרכוש את הספטון שאני הכי כאילו מתחברת אליו ושאני יכולה להשתמש בו כל הזמן. אז באמת הצבע הזה הוא אידיאלי בשבילי. אני חושבת שהוא מתאים להרבה נשים, וזה מה שטוב בספטון הזה. ושוב, בקיץ, במראה השזוף, זה ממש מוסיף לערב או ליום בלי מסקרה, זה כאילו זה מראה ממש נחמד. להדגיש שפתיים בלי להדגיש כלום, הכי טוב. נכון, זה נחמד. היית הולכת ככה ביום יום? ברור. כן? אני כן, אבל דינה לא. נכון. טוב, אז המוצר האחרון שלי זה בעצם קרם גוף. זה הקרם גוף האהוב עליי. אני מתה עליו. עכשיו, למה אני מתה עליו? עכשיו אני יודעת מה לקנות לו ליום הולדת. נכון. איזה התרגשות זה מעורר, וואו. כן. יאללה. אז אני מתה על הקרם גוף הזה. זה קרם גוף של גינו, זה חברת קוסמטיקה צרפתית. ומה שאני אוהבת בו, זה שהוא מאוד, שיש לו ריח מצוין. וואי, יש לו ריח משהו. וואו. ממש. יש לו ריח מצוין. והוא כאילו, המרקם שלו דליל, אבל ברגע שמורחים אותו על הגוף, הוא ממש משמר את הלחות וממש שומר על הלחות. אז כאילו, הוא גם עדין, הוא לא דביק, יש הרבה קרמים, אני שונאת את זה. נכון, יש הרבה קרמים כאלה שהם דביקים, אז הוא באמת לא דביק,
הוא קליל, הוא מריח מצוין, מתה על זה, מוצר של גינו, ממש ממש טוב, ממליצה בחום. וזהו, אלה הם המוצרים שלי. אוקיי, אז מקוות שהיה לכם נחמד. כן, מקוות שגילינו לכם קצת דברים חדשים שאולי לא פגשתם לפני כן. נכון. אז זו הזדמנות מצוינת לרכוש אותם, במיוחד בקיץ הקשה שלנו. נכון. אנחנו נעשה ממש פירוט של כל המוצרים, איפה אפשר לקנות, איפה אנחנו הכי מעדיפות לקנות, ומקוות שזה יעזור ושתהנו. ביי ביי!